לעסקים שנקלעו למשבר בגלל הקורונה? הממשלה לא מטפלת בעסקים, בפרט בעסקים הקטנים. עסקים הקטנים הם שילמו הרבה כסף לפתוח כדי לפרנס את הישב את הילדים. וכל מטר, אם זה בעיר, אם זה לא משנה איפה, ארנונה היא גבוהה. לא ייתכן שממשלת ישראל לא תיתן להם יד לדבר, לצערי הרב, כל הכנסת מדברים גבוה גבוה, אבל שום דבר לא יוצא. אל תדברו גבוה גבוה, כאילו יצא עתק מפיכם. אולי יפה אתם גיבורים, אבל במעשים שום דבר. יש הרבה עסקים שהם בסוף ימרדו ויפתחו את הכל. ולא, מה המדינה ישראל יכולה לעשות לעסקים? המשטרה? המשטרה היא כבר, היא מחוברת לממשלה, היא מחוברת לכנסת. המשטרה היום היא לא, היא, עם כל הכבוד לשוטרים שיש להם, שעושים עבודה נאמנה, אבל חלק מהם צריך לרסן אותם. ואני פונה מפה לשר המשטרה, אנא ממך, למען בורא עולם, לעשות תדרוך לשוטרים. אנחנו בני אדם, עם ישראל סבל מהגלות. לא ייתכן שהם יבואו לארץ שמובטחת להם על ידי אבותינו אברהם, יצחק ויעקב דרך הקדוש ברוך הוא ולזרעו אחריו. לא ייתכן שבשר ודם יבוא ויכניס מכות לבשר ודם מבשרו. מה שלא יהיה. כואב לבן אדם, לתפוס ולדבר. אנשים אין להם, כי אם הממשלה לא עושים את רצון הבוחר, זה התוצאות. שאלה אחרונה, אליהו, איך תוצאות הבחירות בארצות הברית ישפיעו עלינו, על מדינת ישראל? זה תלוי בנו. אם אנחנו נלך כל הזמן אחרי מה שאומרים לנו אחרים, אנחנו ניפול בפח. אנחנו צריכים להבין דבר אחד, ואני אמרתי את זה מקודם. עם ישראל בחר במדינת ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל. לא ייתכן שממשלת ישראל יתעלמו מאזרחיה. לא ייתכן שכל הבוחרים שבכנסת ישראל, כל הנבחרים שבכנסת ישראל, גם כן. זה לא עובד ככה. תבינו, ואני פונה לממשלת ישראל, אתם רוצים להתחבר לאמריקה? כסיוע? אני יודע מה. זה לא עובד ככה. אתם צריכים להבין. זוג צעיר שמתחתן אין לו בית. אבל הבדואים והערבים בונים חופשי. שכן בונה רגע מרפסת. בלי גגון. צריף קטן לידו של השבט, שיהיה לילדים בחוץ. הארנונה באה, כנסות בבית המשפט. למה לפרנס את הממשלה, לפרנס את המדינה? איפה זוג צעיר שמתחתן? למה לא תורידו את מחירי הדירות? למה ארץ ישראל נבנתה בזיע? החיילים שלנו מקום המדינה ועד היום אדם שלהם רותח באדמה. מה אנחנו חושבים שאנחנו חיים עלי אדמות? הם שם בוכים. אדם רותח. איפה ארץ ישראל שמלחמו עליה? לבנות. לפתוח. עם כל הכבוד לארצות הברית, לאמריקה ולכולם. לא ייתכן. עם כל הכבוד לשלום, לא צריך לעשות תנאי. תבנו בית נחלות או לא. והנה ראינו את אבו מאזן עכשיו. מה הוא רוצה? מה הוא מדבר? הוא רוצה מהר להגיע לשולחן עם ממשלת ישראל. בשביל מה? בשביל שלא יבנו התנחלויות. לפני שהם יבנו וידברו עם ביידן. אז אני פונה פה ראש הממשלה. די, מספיק. תתמקד בבוחרים שלך. תתמקד בילדי תימן, מזרח והבלקן, שהדם שלהם זועקים שמה. תחזיר לשולחן הממשלה, אתה רוצה לשריין אנשים? תשריין יהודיה, תשריין את נורית קורן, שתחזור בחזרה לממשלת ישראל, להפיץ ולהפריח את השממה של 72 שנה היום, של ילדי תימן, מזרח והבלקן, ועד היום אף אחד לא יודע שלוקחים גם ילדים. ראש הממשלה, אני פונה אליך. אתה הראש. כל המלחמות מסביב. זה שום דבר. זה רק בגלל שאתה מסתכל לפעמים על עצמך ואתה לא רואה אחרים. אבל אתה צריך, אנחנו בוחרים בך להגן. אין ביטחון,
אין שום דבר במדינה היום. אנשים רוצים לעזוב את הארץ. זה לא העיקר לדבר מול המיקרופון. ואני פונה ואני אומר את זה מכירות, בכנות, מכירות ליבי. ואני אומר את זה באמת באמונה. צריך לבוא, לרדת לעם, לראות מה כואב. לפני בחירות, אז זו שאלה באמת רלוונטית. מה, על מי אנחנו יכולים להמר הפעם? לא, בוא נאמר ככה. נכון לעכשיו אין הרבה ברירות. אנשים, ואני, יש לי כמשפחה גרעינית 60 מתפקדים לליכוד. אני לא אצליח לשכנע אותם לבוא ולבחור. אני יודע, אני יושב איתם כל יום שישי בסעודת שבת ויש לנו מלחמה. אי אפשר להחזיר אותם ולבוא להגיד להם בואו והפעם וכן. לא. למה? מה הם אומרים עכשיו בשולחן שבת? שכולם נפגעים. וחבר, תראי, אני מדבר איתך מעומק ליבם של אחרים. אני, החנויות שלי פתוחות, אני סופר, אני פתוח, אבל כואב לי על כל החבר'ה כאן שסגורים. על זה אני מדבר. וכואב לילדים שלי, וכואב לחתנים, ולכלות, ולכל החברים שלהם, שכולם סגורים, ושמנסים להגיע לקבל מענק. זה היה פרויקט שלא נדבר עליו, שאנשים כבר התייאשו. מי שפתח עסק חדש לא מגיע לו, כי אין לו את השומה של שנה שעברה הקודמת. שנה שעברה הוא היה שכיר, נו מה? אז בואי, יש הרבה דברים. מעבר לזה, האמת, התאכזבנו. אני לא אשכח שביבי לקח את ה... שק של רמי לוי, יום שישי אצל רמי לוי, ובא אמר, ניר ברקת, אתה תהיה שר האוצר, ורמי לוי יהיה היועץ שלך. ולא רמי לוי, ולא ניר ברקת, אחד שהוא כלכלן לדעתי, מספר אחד בארץ שיש לנו היום, מהטובים בעולם, הוא לא נתן לו את התפקיד. אני מאוכזב, וכמוני רבים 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 מאוכזבים, זה מה שיש לי להגיד. ומה הדיבור על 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 אלטרנטיבה לנתניהו? תספר לי על השטח. מי שמאוכזב סופית, הוא רוצה לנסות משהו אחר, אז למי הולכים? למי הולכים עכשיו? כאילו, אתה יודע, שר, אלקין, אתה יודע. בוא נאמר ככה, הרבה שירצו לשמור על הצביון של הליכוד ועל הימין ילכו לאדון גדעון סער. ככה אני רואה, ואני רואה מה קורה פה ואני שומע, למה תמיד לכל אחד יש מחליף. גם לי כיושב, גם לי היה, הייתי כאן יושב ראש, ובאו ואמרו לי לא יהיה, לא היה ולא יהיה כמוך, ובסוף יש, לכל אחד יש מחליף. פרשתי, החלטתי שאני פורש, לקח להם זמן לקבל את זה, עד היום יש כאלה שלא מסכימים עם זה, אבל אין מה לעשות, לכולם יש מחליף. עם כל הכבוד, ביבי מספר אחד, אבל לכולם יש מחליף. הוא לא הולך לחיות 120 שנה. הלוואי שיחיה עד 120 שנה, אבל הוא לא יהיה בשלטון עד גיל 120. בוא נהיה מציאותיים. הוא בגיל 71, 72, וצריך, איך אומרים, מטטה חדש ומטטה טוב. ומה האלטרנטיבה? מי שירצה לשמור על הליכוד, הוא ילך עם גדעון סער, אלא אם כן ביבי ישלוף עוד פעם משהו מאיזה שפן. מהשרבול, והפעם אני לא חושב שיאמינו לו. אני האמנתי לו בפעם האחרונה שהוא אמר שניר ברקת הולך להיות שר האוצר, הפעם אין לו. אין לו מה לשלוף, אנחנו כועסים. לגבי מה שאני כן חושש, שהליכוד ייעלם, ירד בסקרים, סליחה, ולטובת המפלגות של מרכז ימין. אני אומר שבנט כן יתחזק, ואי אפשר לדעת איזה מהלך הוא הולך לעשות לנו. אז, והוא עשה כאן סיור, הוא קיבל אהדה יוצאת מן הכלל. אני לא יודע, אני לא יודע. יש פרנסה בשפע במדינה. ברוך השם, יש לנו מדינה עשירה בכל התחומים. הכל, בכל, בכל. אז צריך לכבד וצריך להעריך את מה שהולך במדינה שלנו, מה שאין. מה שאין. את מהממת, את מקסימה.
אני רוצה להגיד לחברי הכנסת ולכל אלה שיושבים בכנסת, שיושבים למעלה, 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 ועדות המזרח, הם גם צריכים תפקיד. הם צריך, הגיע הזמן שיהיה גם רמטכ"ל מהתימנים. הגיע הזמן שיהיה מכל עדות המזרח ייצוג נאה כמו לכל העדות. רגע, וכרגע יש ייצוג נאה לעדות המזרח? אני גם מזרחית. אנחנו, אני לא רוצה להגיד את זה בזה, אבל יש לנו, ברוך השם, אני ממליצה... יש לנו, אני לא רוצה עכשיו להגיד את זה, כן. אבל בכל אופן, יש ייצוג, ועוד איך יש. אנשים נבונים, הם למדו, התימנים. תגידי, יורם גאון. יורם גאון, הוא מתאים מאוד, אוהב ישראל, מגיע לו להיות נשיא. מגיע לו להיות נשיא. כן. מי עוד אמרתי? מה שלך? דוד, ג'דידי, אני פנסיונר של צה"ל, ועברתי פיגוע גם. אני רוצה להגיד, פשוט ביבי קוסם, אין לו מחליף. כולם, לא שר, שר זה בגד בליכוד, לא יכול להיות. לפני חצי שנה הצביע, היה בחירות, לא הצליח. תרים את זה, מה קרה לך? לא, גם חתן שלו ערבי. לא, זה לא קשור. לא, ערבי לא ערבי, זה לא קשור. למה? ערבים זה קשור. למה? מה, עם החתן שלו? לא קשור לחתן, לא קשור. שר בגד בליכוד ואלקין יותר גרוע. אבל השאלה אם אכפת לנו מי בוגד במי שמה, או מה קורה איתנו, מה יהיה איתנו? מה יהיה איתנו? תראי, ביבי, הקוסם מספר 2 בעולם עם הזה, חיסונים. מה קרה? לא קנדה, לא זה, אחרי ארצות הברית זה ישראל. והנה הוא, הנה השבוע, היום אמרו שהוא מביא עוד 6 מיליון. זה ביבי. אין לו מחליף, לא בנט ולא זה. כן, כן, אבל מה... מה עם דברים של יום-יום, להתפרנס, להיות בחירות, בלי לחצים מכל מיני גורמים פוליטיים? תשמעי, החרדים גם מגיע להם. הם מגיע להם גם. זה לא שזה, מה, הוא לא עושה משהו רע. מגיע לחרדים. למה רק מגיע לשמאלנים שהם באים בברפולה ו... לדעת קצת מה הדיבור פה בשוק על פוליטיקה ועל בחירות. תראי, הדיבור פה, קודם כל אנחנו מאמינים בביבי מאז ומתמיד, נולדנו, גדלנו על זה, ואנחנו נבחר רק ביבי, ואנחנו איתו לאורך כל הדרך. אני לא חושב שיש מישהו שמגיע לנעליים שלו, אפילו בבחינת גם הסדר בקורונה, גם הדאגה לאנשים, בכל הבחינות. הבן אדם הזה משכמו ומעלה. כמו שאת רואה, אפילו הערבים כבר התחילו להצביע לביבי ו... מה באמת, אפרופו ערבים, מה דעתך על זה שביבי כאילו קורץ להם כאלה? זה סבבה לך? אתה יודע, מנסור עבאס, ערבים נעים לקלפיות, מה אתה אומר? תראי, לפי דעתי, אני לא שולל אף בן אדם, גם ערבים, גם יהודים, לא משנה מאיזה מוצא הוא. לפי דעתי, קודם כל שיהיו בני אדם, שבאמת יהיה דרך ארץ ושלום במדינה שלנו. ואני חושב שבעזרת השם גם ביבי יכול לעשות את זה בכל הצורות. הבן אדם השיג לנו הסכמי שלום ממדינות שלא חלמנו עליהן בכלל. אני בטוח שאנחנו בדרך הנכונה לשם. דיברת על ביבי קצת באופן של קבוצת כדורגל. זאת אומרת, נולדתי לזה, אני לא אעזוב את זה, ואני תוהה, כי מנהיג, ראש ממשלה, אנחנו אמורים לבחור, אתה מבין? זה הרעיון, לבחור אותו. זה לא כמו סלב שאתה מעריץ ואתה תמיד תלך להופעות שלו ולא משנה מה יקרה. זה מנהיג, אז מה אתה חושב על זה? אתה באמת בוחר בו? קודם כל אני בוחר בו בלב שלם ומאמין בו בלב שלם. ויתרה מכך, לא רק שנולדנו על זה, גם זה בא בתוך תוכנו שאנחנו רואים את זה על בסיס יום-יום ושעה-שעה ועל כל הפעולות שהוא עושה בכל התחומים במדינה ובעולם כולו. אנחנו באמת מתקדמים איתו צעד-צעד וחווים את זה על בשרנו גם בגיל הזה וגם כשהייתי יותר קטן. כל פעם אתה לומד עוד משהו על הבן אדם ואתה רואה אותו, כבר זה דמות להערצה, אתה רואה אותו ברחוב, אתה כבר רואה את הנוכחות של הבן אדם, זה לא עוד אזרח מן השורה כמו שאומרים. ובאמת, תשמעי, אני רואה את כל הפעולות האלה, ולפי זה אני יודע גם שזה הבן אדם שהייתי רוצה שיהיה ראש ממשלה שלי לכל החיים.
אלא אם כן יש שינויים, אבל אני כרגע בדרך הנכונה איתו רק.